משוואות, שיעור מספר 4, משוואה ריבועית חסרה. משוואה ריבועית חסרה, כאשר אחד מהמקדמים C או B שווים ל-0, ניתן לפתור המשוואה בדרך קלה יותר. בדוגמאות שראיתם קודם, מינוס X בריבוע פלוס 9 שווה ל-0, אז B שווה ל-0, כי אין מקדם של X. במשוואה 2x מינוס 6x בריבוע, ה-c שווה ל-0. משוואה ריבועית חסרה כאשר b שווה ל-0. מינוס x בריבוע פלוס 9 שווה ל-0. מה עושים? מבודדים את x בריבוע, נשאר x בריבוע שווה ל-9. מבודדים את x על ידי הוצאת שורש ריבועי. לא לשכוח שהשורש זה פלוס מינוס. אז x1 זה פלוס שורש של 9, x2 מינוס שורש של 9, שמקבלים כמו תשובות x שווה ל-3, x שווה למינוס 3. אז לא כדאי להשתמש בנוסחת השורשים, כאשר b שווה ל-0, יותר קל לבודד את x. בואו לקחת דוגמה נוספת, 9x בריבוע שווה ל-16, אז על מנת לבודד x בריבוע מחלקים ב-9, x בריבוע שווה 16 חלקי 9, ומוצאים שורש ריבועי, לא לשכוח פלוס מינוס, x1 שווה פלוס שורש של 16 תשיעות, x2 שווה מינוס שורש של 16 תשיעות, אז מקבלים שני תשובות בעלי סימנים שונים, 4 שליש במינוס 4 שליש. זה הכל. כדאי לזכור כאשר b שווה ל-0 לבודד את ה-x. מה קורה כאשר c שווה ל-0? 2x מינוס 6x בריבוע שווה ל-0. יש להוציא את x כגורם משותף. x מחוץ לסוגריים שווה, פותחים סוגריים, 2 מינוס 6x. נכון שהייתי יכול להוציא גם 2 כגורם משותף, אבל לא לסבך. הביטוי הקודם מייצג כפל של שני מספרים בשווה ל-0. אחד מהם חייב להיות 0. x שווה ל-0, או 2 מינוס 6x שווה ל-0. זה מוביל אותנו לשני התשובות. התשובות הם x שווה ל-0, וכאן פותרים על ידי עברת אגפים, לחלק במקדם של ה-x, x שווה לשליש, x שווה ל-0, x שווה לשליש. תמיד ש-c שווה ל-0, אחד מהתשובות שווה 0. אז כדאי לזכור, או b שווה ל-0, או c שווה ל-0, ולעבור לתרגילים של שיעור מספר 4. תודה רבה על הקשבה.